כבש, בודקים אותו לאור אבוקות, כבש, רצוי כבש שנבדק 4 ימים קודם, אם לא, אז גם אם לא בודקו אותו קודם זה בסדר, בודקים שהוא תמים, שאין בו שום מום, לוקחים אותו פה לצפון ההזרה, עושים פה פייס בצפון ההזרה, זה כבר הפייס השני אחרי שדרמו את המצוי, זאת אומרת, זה שם פייס השני, זה מי שוחט את זה תמיד. איפה זה צפון ההזרה? צפון ההזרה זה פחות או יותר מהמבנים פה עד אמצע הדרך אלינו, פלוס מינוס, כן, לא נדרבו. עד הבור שם, כן. ועושים פייס, 11 כהנים זוכים בפייס. כהן שזכה בפייס שוחט את התמיד, חברו מקבל את הדם וזורק אותו על שתי קרנות, הקרן צפונית מזרחית ומערבית דרומית, אם נשאר דם במזרק, שופר אותו על יסוד דרומי. לבינתיים יותר קרוב אלינו מפשיטים את הקורבן, מנתחים אותו לנתחים קבועים אחר כך את הקרב הקרעים מוחצים במים, מנדיחים אותם 3 פעמים במים, ולוקחים, כהנים שזכו בפיס, לוקחים את האיברים אל המזבח, מולכים את האיברים במלח שבתחתית את המזבח, את המנחות, יש מנחה, חצי מנחה של כהן גדול, מנחה של התמיד ונצחים, אז את המנחות מולכים במלח שבאמצע המזבח ונותנים לדם להיקלט באיברים, לבינתיים בתוך המקדש, זה קצת פחות או יותר בצד השמאלי של המבנה. נכנס כהן, מדשן מזבח הפנימי, נכנס כהן, מנתיב 5 נרות במנורה, משתחווים ויוצאים, נכנסים 2 כהנים, אחד עם גחלים ואחד עם קטורת, שמים את הגחלים על המזבח, כהן ששם את הגחלים משתחווה ויוצא, כהן שזכה בקטורת, זה הפייס השלישי הקטורת, הכהן שזכה בקטורת, מקטיר את הקטורת, כשהוא לבדו באולם, מקטיר את הקטורת, משתחווה ויוצא, לאחר מכן נכנס כהן נוסף, מטיב את 2 נרות האחרונים במנורה, משתחווה ויוצא, מעלים את האיברים למזבח וזורקים אותם על המזבח, ואז מקטירים את המנחות ומנסחים את היין. היין, ניסוח היין הוא כזה, 2 כהנים עומדים בשולחן החלבים, מדי 2 חצוצרות כסף תוקים בחצוצרות, כל העם משתחווים, הלוויים מתחילים לנגן שיר של יום והמנסח מתחיל לנסח, באמצע השיר של יום פוסקים הלוויים, הכהנים תוקים עוד פעם והעם משתחווים עוד פעם, לאחר מכן הלוויים ממשיכים את השיר של יום, הכהן ממשיך לנסח, מסיים לנסח, הלוויים מסיימים לשיר, הכהנים תוקים שוב פעם בחצוצרות, כל העם משתחווים שוב פעם, זה סדר תמיד של שחר לעבודת בית אלוהינו, כשזכינו לסדר אותו, כך נתקדם במהרה לעשותו.